אנחנו נמצאים בבחינה פסיכומטרית, פברואר 2017, כמותי 2, שאלה 5, Easy Way. אז כאן לפנינו שאלה מרתקת, שכוללת כמה נתונים שאנחנו צריכים לעבוד איתם. אנחנו מתחילים עם הנתון שהשטח האפור שווה לשליש משטח המעגל. מה זה בדיוק השטח האפור? השטח האפור הוא חלק משטח המעגל שחסום על ידי שני רדיוסים. זה נקרא גזרה. עכשיו שימו לב מבחינת הנוסחאות ששטח גזרה שווה לשטח מעגל, אבל מן הסתם בגלל שזה חלק משטח הגזרה, הוא שווה לשטח מעגל כפול הזווית המרכזית לחלק ל-360. אם שטח הגזרה הזה שווה לשליש משטח המעגל, זה אומר שהזווית המרכזית המתאימה חייבת להיות בת 120 מעלות. אז BOC שווה ל-120 מעלות. BOC היא זווית מרכזית שנשענת על BC. BAC היא זווית היקפית שנשענת על BC. זה אומר ש-BAC שווה לחצי מזה, ל-60 מעלות. אם מבקשים ממני את המרחק בין B ל-C, זה אומר שמחפשים את אורך הצלע BC. אני, לא רק אני, באופן כללי, אנחנו אוהבים משולשים ישרי זווית שמאפשרים לנו להשיג מידע. ולכן אנחנו מורידים גובה מ-A לנקודה D, ל-BC. מה שנוצר לנו בעצם, בגלל ש-ABC הוא שווה שוקיים, נתון לנו ש-AB שווה ל-AC, אין אף נתון מיותר, אז הגובה הוא גם חוצה זווית הראש. אמרנו ש-BAC שווה ל-60 מעלות, אז זה אומר ש-BAD שווה ל-DAC, וכל אחת מהן שווה ל-30 מעלות. עכשיו נוצר לנו משולש זהב של 30, 60, 90. מול ה-90 מעלות, במשולש BAD, יש צלע ששווה לאחת. לכן, הצלע שמול ה-30 תהיה שווה לחצי ממנה, כלומר לחצי. אבל BD שווה ל-DC, ולכן בסך הכל BC יהיה שווה ל-1. תראו כמה היכרות עם הנוסחאות עוזרת לנו. זה האיזי טיפ המרכזי לשיעור הזה. ושימו לב, במשולש זהב אלה לא בהכרח הגדלים האמיתיים של הצלעות. זה היחס בין הצלעות. כמו שכאן, הצלע שמול ה-30 היה חצי, והצלע שמול ה-90 היה גדול פי 2, כלומר 1. בהצלחה!